אהלן חברים, ברוכים הבאים לעוד סרטון פה של בייסיק לוג'י. אני טל אורן, אחד מהאורחים המובילים בארץ, והיום אנחנו הולכים לעבוד על בניופ מרמפה. בואו נתחיל. אז, מאחר ואנחנו לא הולכים לעשות את זה על רצפה ישרה, אלא על קיר, אנחנו צריכים להבין שבקיר הכל הולך להיות שונה. לדוגמה, הבניופ שעשינו בסרטון הקודם, אתם זוכרים, הכידון עבר מעל הציר המרכזי, זו הייתה הזווית שבה אנחנו זינקנו, כי הכי קל לקפוץ למעלה. אנחנו בני אדם, הכי יעיל שנקפוץ, זה יהיה למעלה. וקראנו לזה מקל פוגו, אני מזכיר לכם, זה אחלה דרך לזכור את זה. ועל רמפה, זה הולך לראות קצת אחרת, כי רמפה כל הזמן משתנה, השיפוע שלה קצת משתנה כל הזמן, ולכן, אם אנחנו נהיה ככה, וגם הזווית של הרמפה היא ככה, אנחנו אפילו לא נעשה בניופ, זה יהיה סתם קפיצה עם שני גלגלים. אנחנו צריכים בעצם עכשיו עוד יותר להיות תלולים. עכשיו אתם אומרים, הרגת אותי, אנחנו הולכים להתהפך. נכון, זה מפחיד, אבל בפועל יש אנרגיה שמדביקה אותנו לקרקע, קוראים לזה אנרגיה צנטריפטלית, צנטריפוגלית, שזה תלוי את מי תשאלו. בעצם אנחנו יכולים לסמוך על האנרגיה הזאת שאנחנו נדבק כל עוד אנחנו בסוג של קערה, או ברגע של שינוי זווית, נגיד מככה לככה, אם זה קיקר לדוגמה, קיקר הוא שטוח יותר, או כמו סקייט פארק וטייבלים, שזה יותר קערתי כזה, אז אנחנו יכולים לסמוך על האנרגיה הזאת שתדביק אותנו לקרקע, ושאנחנו יכולים לעלות לזווית יחסית תלולה. אתם רואים פה, הכידון לא נמצא מעל הציר המרכזי. יש לנו ממש, הוא נמצא כאילו מעל המתלה יותר. ועדיין כשאני אזנק לגובה, זה יעבוד וזה יעבוד טוב. אז בשביל להבין את זה יותר לעומק, אנחנו הולכים לעלות את האופניים על הרמפה, ואנחנו בעצם הולכים עכשיו להקם את המצלמה, ככה שהרמפה, שכרגע בזווית כזאת, הולכת להיראות כאילו היא שטוחה. ואז אנחנו הולכים להראות לכם בעצם איך נראה המקל פוגו על רמפה, ואנחנו הולכים ליישר את הרמפה עוד פעם, כי זה הולך להראות לכם קצת פסיכי. הנה אנחנו על הקצה של הרמפה. כרגע, אתם רואים המקל פוגו? רואים את זה? שהכידון נראה בקו ישר עכשיו, מעל הזה, אל מול הרצפה? כן, ככה זה הולך להיראות. כזה תלול על קפיצה. ואתם אומרים, אתה רוצה להרוג אותנו? אבל בפועל, מפה אתם בעצם הולכים לתת את הזינוק שלכם, וזה הולך לאזן אתכם חזרה. אז, ככה זה נראה. אז, איך אנחנו מבצעים את זה בעצם על רמפה? כמו בניופ רגיל, אנחנו קודם כל נעמוד בעמידת מוצא ונתכונן. כל מה שדיברנו בסרטונים הקודמים, תכו להסתכל. מפה אנחנו הולכים לדחוס לקראת שאנחנו מתקדמים אל הרמפה, נקרא לזה נקודת שינוי הזווית. בעצם מהרגע שבו השיפוע מתחיל לעלות, שם יש את נקודת שינוי הזווית. זו הנקודה שבה אנחנו נדחוס דרך הכידון את הבולם הקדמי כדי להפעיל עומס, אוקיי? כי אותו עומס שאנחנו נפעיל הולך לעזור לנו להוציא עומס החוצה. בעצם זה קפיץ וזה הולך להיות פעולה של מה שהכנסנו, אנחנו הולכים להוציא. אז אנחנו דוחסים את הבולם הקדמי לבפנים ולוקחים קצת את הברכיים קדימה, אוקיי? כמו שדיברנו, מעבר לפדלים. מפה אנחנו עוברים למנואל בדומה לבניופ רגיל, שאנחנו מתחילים להרים את הגלגל הקדמי ולשלוח אותו. בו זמנית אנחנו עוברים לחלק האחורי קצת של הפדלים ואנחנו נשארים מכופפים. בינתיים האופניים ממשיכות לטפס, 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 ולקראת הקצה אנחנו הולכים לזנק ולאחוז את הפדל האחורי הכי חזק שאנחנו יכולים כדי שלא ישתחרר לנו חס וחלילה, וזה מה שהולך לאזן אותנו מלהתהפך אחורה בעצם מהמנואל. אנחנו הולכים פשוט לזנק ולעלות לאוויר. כמה דגשים. חשוב לי להסביר שכל רמפה היא שונה. המרחק שהרמפה בנויה בו, וכמה אופניים שלכם יכולות להיכנס בתוך הרמפה, יכול מאוד להשפיע על כמה אתם תצליחו לצאת לאוויר בקלות. ככל שהרמפה קצרה יותר, לדוגמה, אם היא קצרה יותר מחצי אופניים, זה הולך להיות הדבר הכי בועט שהרגשתם בחיים. הגלגל הקדמי הולך לצאת מהרמפה עוד לפני שהאחורי עלה על הרמפה. מה שאתם יכולים להרגיש זה כאילו מישהו נותן לכם ככה מכה בגלגל האחורי, אחד הדברים המפחידים. אז מה שהייתי עושה, זה דואג שהגלגל הקדמי, כשהוא חוטף את המכה מהרמפה, יעלה כמה שיותר למעלה,
כי עוד רגע הגלגל האחורי שלכם הולך לחטוף כזו מכה שבעצם נטו מהמכה זה הולך להרים אתכם למצב מאוזן באוויר. אבל זו טכניקה מתקדמת וחשוב לי להגיד שאני לא ממליץ לבחון את זה לפני שאתם עוברים על זה בצורה הכי פשוטה והדינה שיש, שזה רמפות עגולות באורך של לפחות אופניים וחצי. את הדחיסה ואת הזינוק כמו של בניו פרגיל מהרצפה, זה יעבוד גם על כל רמפה, אתם רק תצטרכו להציב את הנתונים הנכונים. מה השיפוע של הרמפה? מה אורך הרמפה? כמה זמן יש לגלגל הקדמי להיות על הרמפה לפני שהוא יוצא לאוויר? האם הגלגל האחורי מספיק להיכנס לרמפה לפני שהוא יוצא לאוויר? אלה פרטים שאנחנו לא יכולים להעביר בסרטון, וחשוב לי שתדעו, אין דרך אחת לקפוץ רמפה. יש נוסחה אחת שתעבוד בכל הרמפות, אבל חשוב מאוד שתוודאו שהרמפה שאתם הולכים עליה היא לא מסוכנת מדי. תמיד להתחיל משהו רגוע, לחפש את הדברים הכי קלים, כדי שתוכלו, נקרא לזה, לגש לזה בעדינות, ולא להגזים, לא ליפול, לא חס וחלילה להתרסק. אנחנו רוצים שיהיה לכם הצלחות בטוחות, ובשביל שהניסיון יגיע, צריך גם לשרוד את נקרא לזה את התקופה שבה אתם חסרי ניסיון. אז בבקשה, תתאמנו קודם כל דברים שהם יחסית פשוטים. אז חברים, אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם אותו, אני אשמח מאוד שתעשו לייק, תעשו לנו שיתוף, וגם תזמינו חברים לראות את הערוץ שלנו ולעשות לנו סאבסקרייב. זה יהיה מאוד נחמד, וכמובן שאנחנו נעריך את זה ונמשיך לשתף בעוד סרטונים ועוד תוכן מעולה. תמשיכו לעקוב. נתראה בהמשך.